בוקר טוב, רציתי להגיד כמה מילים טובות על משה לנצמן. משה לנצמן עזר לנו בעסק של אשתי, אנחנו עסק, הוא מלווה אותנו בעסק כמו שצריך, באמת ברמה מאוד מאוד מקצועית, מאז שהוא מלווה אותנו, אני יכול להגיד לכם שהעלינו את הרווחים גם בעסק, לימד אותנו איך להתנהל כמו שצריך מבחינה עסקית, כל מה שקשור ל... קלת הבית, שלום בית, חינוך ילדים, בן אדם שכמו בעלה, נותן את הנשמה לכל אחד. באמת זה הזמן להגיד תודה, תודה רבה על כל מה שעשית בשבילנו, ואני ממש ממש ממליץ, ממליץ לכם, לכל מי שרוצה פתרון לבעיות שלהם, לכל מי שרוצה פתרון לבעיה שלו, אם זה מבחינה כלכלית, אם זה מבחינה עסקית, אם זה מכל בחינה, אם זה מבחינת זוגיות או חינוך ילדים, אני ממליץ מאוד, ממליץ בחום, תפנו למשה לנצמן, יעזור לכם בכל מה שאתם צריכים, תודה רבה.